הקצנו כוח של צלפים, היינו תפי עורי וצנחנים, העיר בית לחם, במלון אינטרקונטיננטל. במהלך המבצע הזה הייתי שותף גם לדיונים של הקצינים מתוקף תפקידי. לאורך כל הדיונים האלה המבי, מפקד עורי צנחנים, חזר כל הזמן על תפיסה מאוד מאוד מעניינת, שאומרת שאנחנו בבעיה, כי כל פעם שצהר נכנס להרים, המחבלים בעצם ברוכים ומשאירים את האזרחים, בעצם אנחנו לא מביאים תוצאות. ולכן, בפי התפיסה הזאת, אנחנו צריכים, בכל פעם אנחנו נכנסים, לעשות כמה, להשאיר כמה שיותר הרס וחורבן, כדי שבפעם הבאה שניכנס, המחבלים ירצו להישאר ולשמור על הבית שלהם ולא יברחו. מה שבעצם קרה שם, היה שם מפקד צוות של סיירת צנחנים, שקיבל הוראה להעביר אימון צלפים באחד הערבים. אנחנו קיבלנו הוראה, הכוח שלנו, לראות עדודי מים, לפגוע במקורות המים של הפלסטינאים. אני בעצמי ראיתי איך המ"פ מכריז על איזה מכונית שחנתה שם, כמובן שהיא חנתה שם כבר יומיים, כי אף אחד לא מסתובב שם ואף אחד לא יבוא לקחת את המכונית הזאת שהיא מתחת לאף שלנו. הוא החליט שזאת מכונית תופת, ולקח את הקשר שלו שהיה כבר הסמל, בחור בקבע, לא איזשהו ילד שירה חמישה מטולים לתוך המכונית. כמובן שצמוד למכונית הזאת יש בתים, הייתה שם איזושהי חצר עם נדנדות וכל מיני דברים כאלה. אם היו שם ילדים, קשה גם לדעתי, קשה מאוד היה לראות את זה. הקשר עצמו מאוד מאוד היה מבסוט מכל הסיפור. חוץ מזה, כל פעם שהיינו נכנסים לאיזשהו חדר, בלילה שהתמקמנו, כשנכנסנו לאיזשהו חדר, אז במקום לכבות את המנורות בסוויץ, הכל אם דופקים את הסטרשפים במנורות. במלון יוקרתי, אחרי שיצאנו משם, היה הפוך כולו. עמדנו במשימה, ישרנו מאוד לשמחה.